אשדוד קמה בשנת 1981, בזמן שהייתי בן 7. הגענו עד לליגה לאומית. סוויסה מתכוון לקחת הביתה, אולי זה יהיה טלסניקוב. טלסניקוב משאיר לסוויסה, וזה טוב! זה טוב מאוד! בשנת 1999 קמו כמה פוליטיקאים בראשות ג'קי בן זקן, ולמעשה החליטו על איחוד של שתי הקבוצות. היה עירוני, היה הפועל, הפך להיות מועדון ספורט אשדוד, ולמעשה הפסקנו לבוא למגרשים, הפסקנו להיות אוהדים. אני נעדרתי מהמגרש מתחילת האיחוד, שהיום זה פח מ"ס אשדוד. לא דרכתי במגרש, זה כ-20 שנה, אולי יותר. בשנת 2014 קמה קבוצה של אוהדים שנמאס לה מהמצב הקיים והחליטו להחזיר את אהבתם הישנה, מכבי עירוני אשדוד. הודענו בפייסבוק שיש מפגש ביום שישי, וביום שישי הגיעו 170 איש. בפגישה ביום שישי שאחרי זה כבר היו 120 איש, ואחר כך 170. כשסער ולימור הכירו הם היו בני 18. כבר אז לימור ידעה שעירוני היא חלק בלתי נפרד בחייו של סער. עוד שבת של כדורגל. תמיד אני הייתי במקום השני, משחק, אחר כך יוצאים איתי. אתם שמחים שם להקים את עירוני? לא! כן. לא אמרו שכן. עכשיו הוא לא כל כך שמח. למה? כי עכשיו אסור לי להיות אוהד הפועל בשקט. ובכל יום אני מודה להם. מה שהולך להיות פה היום זה בעצם ישיבה של מועצת העיר, שבה ראש העיר אמור להגיד, אנחנו מקווים שהוא הולך להתייחס אלינו, עירוני אשדוד, כקבוצה מן המניין, שתקבל את כל מה שמקבלות שאר הקבוצות פה, בעיקר מה שמקבלת מ"ס אשדוד. העירייה הכירה במכבי עירוני אשדוד באופן חלקי. הם החליטו להוריד חלק מהעלויות על המגרשים ולהכיר בה כקבוצה. אבל עדיין, רוב הנטל נשאר אצל האוהדים. נתחיל עם הסיפור שליווה אותנו מתחילת העונה, הסיפור של המגרשים. בפועל אנחנו עדיין לא רואים את זה. ואף אחד בעירייה לא רוצה להגיד גם כמה אנחנו צריכים לשלם ומה אנחנו משלמים, למרות שאנחנו פונים. לסדר את האוזן, בחודשים ספטמבר ואוקטובר שכן שילמנו לפי 139 שקלים לשעה, וזה משהו שלקחנו בחשבון מראש. ולא משנה מה יהיה, ואנחנו יודעים שיש מוקשים בדרך. יש איזה נבלה ששם לנו מוקשים, אבל לא משנה. יש אלוהים, ואנחנו נגיע לליגה שאנחנו רוצים בסוף. האימפריה חזרה! עירוני זה בשבילי, זה יותר מאישה. עירוני זה הלב והנשמה. וואו, שהייתה אהבת חיי ולקחו לי אותם. זה יותר מהילדים.